בזכות המערכת הצלחנו להגדיל ב-50% בשנה את כמות הנרשמים לפעילויות ואת נפח הפעילויות. זאת אומרת, יש לנו יותר ילדים בכל פעילות. כנפיים של קרמבו, למי שלא מכיר, תנועת נוער לילדים עם ובלי צרכים מיוחדים, הפועלת היום ב-95 סניפים ברחבי הארץ, פלוס 3 מרכזי מפונים. התפיסה שלנו, עליו שאנחנו עמותה, אנחנו מתנהלים כעסק לכל דבר ועניין. המטרה שלנו היא להגדיל את התנועה ולייעל את התהליכים שאנחנו מנהלים, הן בפנים והן כלפי חוץ עם השותפים שלנו, פעילים והורים. יחד עם אלעד מערכות הקמנו מערכת ניהול שוטפת, מערכת ליבה לניהול כל ההרשמות לאורך השנה. חיברנו את הסיילספורס למערכת הסליקה ולמערכת ה-ERP. אם בעבר היה לוקח לנו לפעמים 3-4 ימים להבין האם עסקת אשראי פשוטה עברה, היום זה עניין של דקות. ההורה מיד מקבל מייל אישור, אנחנו מיד מעודכנים במערכת, והכל מאוד יעיל ופשוט ושקוף, גם עבורנו, גם עבור ההורה. אנחנו יודעים לנהל יותר אירועים בפחות זמן, זמן ההיערכות שלנו התקצר משמעותית בהקשר הזה. מלחמת חרבות ברזל זימנה לנו אתגרים מאוד משמעותיים. בזכות המערכת היינו יכולים להגיב בגמישות ובמהירות לאתגרים שנוצבו בשטח, לפתוח מרכזי מפונים ועדיין לשמור את השייכות של כל ילד לסניף המקורי שלו. המטרה שלנו בשנה הקרובה לשפר את חוויית הלקוח של ההורה, לפתוח עוד פעילויות, לנהל נכון יותר באמצעות כלים דיגיטליים את הפעילות שלנו, ובעיקר להמשיך ולעשות טוב.